היי ילדות וילדים, מה שלומכם? איזה כיף שחזרתם לפגוש אותי. אז אנחנו נמצאים בשיעור ההמשך לשיעור הקודם שלמדנו בהנדסה. בשיעור הקודם הכרנו את המושגים מצולה, צלע וקודקוד. למדנו על מצולעים. ואנחנו נמצאים בשיעור ההמשך ששמו הוא שמות המצולעים. אבל גם אם פספסתם וגם אם לא השתתפתם ולא הקשבתם ולא לא ראיתם, לא צפיתם בשיעור הקודם, זה בסדר גמור, אל תדאגו. אני אזכיר לנו ואני אחבר אותנו למה שלמדנו קודם. אז בואו נתחיל. מה נלמד היום? אני מעלה כמה תמונות. מה לדעתכם נלמד היום? תסתכלו על התמונות. אתם חושבים שנלמד על חיות? אולי זה שיעור מדעים בכלל? לא, זה לא. אנחנו נלמד היום הנדסה. לא נלמד מדעים, אבל כן, אני אראה לכם בהמשך את התמונות האלה שוב. תסתכלו על החיות האלה, תסתכלו על חלון הויטראז' היפה הזה שמעל, ותחשבו, איך זה קשור לנושא של השיעור שלנו היום? בסוף השיעור, אני אחבר אתכם לתמונות האלה שוב, ונראה מה הקשר. אז כדי שנוכל להתחיל ללמוד בצורה כיפית וחווייתית, בואו נביא כמה פריטים שנוכל לעבוד איתם במהלך השיעור. אני מבקשת שתביאו מחברת, אפרונות, אפשר מחק גם, אפשר גם טושים אם אתם רוצים, וסרגל, איזה סרגל שאתם רוצים. אפשר סרגל משולש, אפשר סרגל ישר, מה שתרצו, אתם מוזמנים להביא. אני נותנת לכם דקה לגשת להביא את החומרים, וניפגש לאחר מכן. צאו לדרך. היי, יופי שחזרתם. אני גם אספר לכם ששמי הוא כרמית טל. וכדי שנדע מה אנחנו עושים היום, היום אנחנו נשתתף בשיעור המשך לנושא הקודם שלמדנו שהוא מצולעים. שיעור המשך. נכון, אתם בכיתה א', ואולי ייתכן שחלקכם לא יודעים עדיין לקרוא כתב עגול. אבל אני חושבת שאתם תבינו. שיעור המשך לנושא המצולעים, שבעצם הנושא שלנו היום הוא שמות המצולעים. אוקיי, אז בואו נתחיל. הבאתם סרגל, הבאתם אפרונות והבאתם מחברת. מה למדנו בשיעור הקודם? אני מחברת אתכם לידע הקודם שלכם, גם אם הייתם וגם אם לא הייתם. למדנו על מצולעים. למדנו שמצולע הוא צורה המורכבת מקווים ישרים. בואו נסתכל על הצורות שיש לנו כאן, ועל החיות שהכנסתי והצבתי בתוך הצורות. יש לנו זברה חמודה, והזברה יושבת בתוך צורה. האם הצורה מורכבת מקווים ישרים? תדמיינו שאתם שמים אפרונות או טושים במקום הקווים הללו. האם הם היו יושבים בדיוק על הקווים? כן. ולכן הזברה יושבת בתוך צורה שמורכבת מקווים ישרים. מצוין. מה לגבי הצב? האם הצב יושב בתוך צורה המורכבת מקווים ישרים? האם אפשר להניח עיפרון על גבי הקו העקום הזה שעובר מעל הצב? לא, אי אפשר, נכון? ולכן זה לא קו ישר. ולכן הצורה הזאת שהצב יושב בתוכה לא מתאימה והיא לא מצולה. בואו ניפטר ממנה. למדנו שמצולה הוא צורה סגורה. האם הזברה יושבת בתוך צורה סגורה? האם הזברה יכולה לברוח אם אני אניח אותה בתוך הצורה הזאת? לא. הזברה לא יכולה לברוח. היא נמצאת שם בפנים והיא לא יכולה לצאת. מה לגבי הצב? הצב יכול לצאת? הצב יכול לברוח? כן, הצב יכול. ולכן הצורה היא לא צורה סגורה, וגם זה איננו מצולע.
בוא ניפטר מזה. למדנו גם שלמצולעים שונים יכול להיות מספר שונה של צלעות, אבל לפחות 3 צלעות ולא פחות, לא פחות מ3 צלעות. אז האם הזברה יושבת בתוך צורה שיש בה לפחות 3 צלעות? כן. יותר אפילו. יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 צלעות. מה לגבי הצב? הצב יושב בתוך צורה כזאת, שכמה צלעות יש לה? 1, 2. האם זה מתאים לכלל שקבענו למצולה? האם במצולה אפשר לצייר רק 2 צלעות? לא, גם לא. כי מה יקרה לצב? שוב, הוא יברח. אז גם זה לא מתאים. בוא נמצא לצב שלנו צורה שהיא כן מתאימה לכללים שהגדרנו בשיעור הקודם למצולה. אני מציעה את הצורה הבאה. מה אתם אומרים? זה מצולה? בואו נעבור על הכללים. אמרנו שמצולה היא צורה מורכבת מקווים ישרים. האם הצורה שציירנו מסביב לצב היא צורה מורכבת מקווים ישרים? כן. אפשר היה להניח שם אפרונות או טושים, והם היו יושבים בדיוק על הקווים. האם המצולה הזו, הצורה הזאת, היא צורה סגורה? כן, מכאן הצב לא יכול לברוח. והאם יש לפחות 3 צלעות? כן, הרבה יותר אפילו. ולכן, הצורה הזאת, שהצבנו בתוכה את הצב, מתאימה להגדרה של מצולה, מתאימה לכללים שקבענו למצולה. אז יש לנו מצולה לזברה, ויש לנו מצולה לצב. בואו נמשיך. אז הנה מצולה אחר. אמרנו גם בשיעור הקודם, ואני אומר את זה לאט, שהמצולה מורכב מצלעות. הנה צלע אחת. יש לנו כאן 1, 2, 3, 4 צלעות. אמרנו שנקודת המפגש של 2 צלעות, לנקודה הזאת אנו קוראים קודקוד. גם כאן יש לנו 1, 2, 3, 4 קודקודים. אז אנחנו יודעים כבר לזהות מהו מצולה ומהו לא מצולה. ואנחנו יודעים להגיד שמצולה מורכב מצלעות, ונקודת המפגש של 2 צלעות נקראת קודקוד. את כל זה כבר למדנו בשיעור הקודם, וגם אם לא למדתם, אני חושבת שקלטתם. אז בואו נמשיך ונלמד עכשיו דברים חדשים. נתקדם. קחו את המחברת שלכם ואת כלי הכתיבה, וציירו מצולה שיש לו 3 צלעות. מוכנים? פתחו את המחברת וכתבו. קחו את הזמן, 30 שניות, צאו לדרך. מצוין. ציירתם מצולה שיש לו 3 צלעות? נהדר. הייתי רוצה לראות מה ציירתם, אבל יש לי הרגשה שאין המון המון אפשרויות. ציירתם מצולה שיש לו 3 צלעות. איך אתם חושבים שקוראים למצולה כזה? אולי אתם מכירים את זה כבר מהגן, אולי כבר נפגשתם את זה במקומות אחרים, אולי אתם אפילו כבר לא זוכרים מאיפה אתם מכירים את זה, אבל אתם יודעים שלמצולה הבעל 3 צלעות קוראים משולש. נכון. כמה צלעות יש למשולש? 1, 2, 3. 3 צלעות יש למשולש. כמה קודקודים יש למשולש? בואו נבדוק. 1, 2, 3. 3 קודקודים יש למשולש. ובואו נקרא למשולש בשמו. משולש הוא מצולה, בעל 3 צלעות ו3 קודקודים. יופי. בואו נמשיך הלאה. עכשיו אני רוצה שתציירו מצולה שיש לו 5 צלעות. איזה מצולה שתרצו? העיקר שיש לו 5 צלעות. השתמשו בסרגל, שיהיה לכם קל, וכך תוכלו לצייר מצולה בעל 5 צלעות. מוכנים? אני תרמתי את המצולה שלי, אבל יש המון סוגים של מצולאים שאפשר לצייר בעזרת 5 צלעות. אפשר לצייר את המצולה הזה שאתם רואים במצגת. אפשר לצייר מצולה אחר. בואו ציירו מצולה משלכם. מוכנים? צאו לדרך.
מעניין איזה מצולה ציירתם. אני ציירתי מצולה כזה. אני מקווה שציירתם מצולאים אחרים. חשבתי על כל מיני מצולאים שיש בהם חמש צלעות, ותראו איזה רעיונות עלו לי. ציירתי כזה מצולה. ציירתי כזה מצולה מוזר. ואתם בטח ציירתם כל מיני מצולאים אחרים, וחבל שאני לא יכולה לראות אותם. אבל בואו נשתמש במצולה הזה שהצגתי בהתחלה, כדי לדבר קצת על המצולה הזה שיש לו חמש צלעות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש צלעות. איך לדעתכם קוראים למצולה הזה? נסו לחשוב על שם שמתאים למצולה שיש לו חמש צלעות. זוכרים את המשולש עם שלוש הצלעות? איך הייתם קוראים למצולה הזה? אולי אתם יודעים, אולי אתם לא מכירים, אבל למצולה בעל חמש צלעות קוראים מחומש. זה מתאים, נכון? איזה מספר אתם שומעים במילה מחומש? איזה מספר אתם שומעים? מחומש. אני שומעת חמש. למה חמש? כי יש לו חמש צלעות, נכון. אבל לא רק חמש צלעות. למחומש הוא מצולה שיש לו חמש צלעות ו... נכון מאוד ילדים. גם חמישה קודקודים. מחומש הוא מצולה שיש לו חמש צלעות וחמישה קודקודים. אז מה אתם אומרים על המצולה הבא? משושה. מכירים? כמה צלעות לדעתכם יש למשושה? תקשיבו לשם שלו. משושה, משושה. איזה מספר אני שומעת מתחבא בתוך המילה משושה. משושה. כמה צלעות לדעתכם? כמה קודקודים יש לדעתכם למשושה? בואו אני אצייר לכם איזשהו משושה. משושה שאני ככה ציירתי ואולי כולכם מכירים. יש את המשושה הזה, אבל לא רק אותו. אתם כבר יודעים שאנחנו יכולים להציב את הצלעות איך שאנחנו רוצים. העיקר שהצורה תהיה סגורה, נכון? שהקווים יהיו ישרים ושיהיו לפחות שלוש צלעות. אנחנו מדברים על שש צלעות, צורה סגורה וקווים ישרים, אז אפשר לצייר את הצורה הזאת. אפשר גם כזה משושה, שימו לב. אפשר גם כזה משושה. אפשר המון סוגים של משושים, כל עוד יש להם שש צלעות ושישה קודקודים. נהדר. עכשיו אני רוצה להראות לכם מצולה שאתם בטוח מכירים, ואני בכלל לא צריכה לדבר עליו, אבל אני אראה אותו בכל זאת. המרובה. אתם מכירים אותו, מימי הגן ולפני כן. כמה צלעות לדעתכם יש במרובה? אתם יודעים, במרובה יש ארבע צלעות וארבעה קודקודים. שימו לב למרובעים השונים. יש מרובה כזה ומרובה כזה ומרובה כזה. מה, כולם נחשבים מרובעים? זה לא רק המרובה הזה, כולם נחשבים מרובעים. למה? כי לכולם יש ארבע צלעות וארבע קודקודים. ולכן הם נחשבים מרובעים. אגב, להבדיל מריבוע, אבל עליו אני לא אדבר עכשיו. זה מרובע. זו משפחת המרובעים. ובמרובע יש ארבע צלעות וארבעה קודקודים. עכשיו חמודים, אני רוצה שנקשיב ונשמע להגדרה של מרובע. תקשיבו טוב. מצולה שיש לו ארבע צלעות נקרא מרובע. תזכרו את זה. בואו נצפה בסרטון קצר של גיאורמטרי והאביצור. לבקשתו של הקוסם הגדול מקושטה, יצאו גיאורמטרי והארנב אביצור למצוא את משושי הפלאים ביער המצולאים. וואו, היער מלא מצולאים. איך יודעים איזה מצולה הוא משושה? גיאורא זכר שהשם של מצולה נקבע לפי מספר הצלעות שלו, ומיד התחיל לספור צלעות. אחת, שתיים, שלוש. למצולה הזה יש שלוש צלעות. זהו משולש. אביצור זכר שמצולה נקרא גם לפי מספר הקודקודים שלו, והחל לספור קודקודים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. חמישה קודקודים. זהו מחומש. גיאורמטרי ואביצור, שניכם צודקים. שם המצולה נקבע לפי מספר הצלעות שלו, או לפי מספר הקודקודים שלו. זאת אומרת, אם יש לו שש צלעות, אז יש לו גם שישה קודקודים. זהו משושה. מצאתם את משושה הפלאים. אז הכרתם את גיאורמטרי והאביצור. אני אוהבת אותם. ותפגשו אותם עוד פעמים רבות. אבל עכשיו
אני רוצה לתת לכם משימה. משימה מעניינת, תקשיבו היטב. השאלה היא זו, איזה מצולה אני? כדי לענות על השאלה הזאת, אני רוצה ששוב תביאו את המחברת וכלי הכתיבה שלכם, ושימו לב, אני מקריאה לאט לאט את המשימה, ויש לנו פה בעצם משימה מעניינת. שימו לב, אני רוצה שתציירו משולש. זו המשימה הראשונה. במחברת שלכם תציירו משולש. לאחר שתסיימו את המשולש, אני רוצה שתציירו מצולה שיש לו 5 צלעות. מצולה אחר, לא קשור למשולש. יש לנו את המשולש ויש לנו מצולה שיש לו 5 צלעות. מעבר לזה, אני רוצה שאחרי שתסיימו את המצולה שיש לו 5 צלעות, תציירו מצולה שיש לו 4 קודקודים. אחרי שתציירו את המשולש ותציירו את המצולה עם 5 קודקודים ותציירו מצולה, עם 5 צלעות ומצולה עם 4 קודקודים, אחרי שתציירו את הצורות הללו, אני רוצה שתכתבו בתוך כל מצולה מהו שמו, ותצבעו בצבע את הקודקודים של כל המצולאים. מוכנים? אני משאירה את ההוראות על גבי הלוח פה, על גבי המצגת. יש לכם 3 דקות לבצע את המשימה. צאו לדרך. נהדר. אז נתתי לכם 3 דקות, זה היה המון זמן. בואו נראה מה עשיתם. נתבקשתם לצייר משולש, לצייר מצולש שיש לו 5 צלעות, ולצייר מצולש שיש לו 4 קודקודים. ובתוך כל מצולה הייתם צריכים לכתוב את שמו, כדי לנסות לחשוב ולהיזכר מה שם מצולה, וגם לצבוע בצבע את הקודקודים של כל המצולאים. מעניין מה עשיתם. מעניין אם עשיתם יותר משלוש צורות. אולי עשיתם יותר, אולי שיימם לכם. אז בואו נראה מה אני מציעה. והנה הפתרון למשימה שקיבלתם.
יש לנו פה משולש. ציירתי משולש בעל שלוש צלעות, ובפנים כתבתי את שמו משולש. בשתיים, אנחנו יכולים לראות צורה בעלת חמש צלעות, 1, 2, 3, 4, 5, ששמה הוא מחומש. חמש צלעות, מחומש. ויש לנו מרובע, 4 צלעות, 4 קודקודים, מרובע. אז זה הפתרון שאני מציעה. אני מניחה שלכם יצא קצת אחר. אבל גם זה נכון, ואני בטוחה שגם אתם צדקתם. נמשיך. אז בואו נסיים ונסכם את כל מה שעשינו בשיעור הזה. למדנו המון. למדנו ששם של מצולע נקבע לפי מספר הצלעות שלו. אתם זוכרים את גיאומטרי? ככה הוא חיפש את משושי הפלאים שלו, לפי מספר הצלעות שלו. אבל הוויצור הזכיר לו שאפשר לקבוע את שם המצולע גם לפי מספר הקודקודים שלו. אז אנחנו יכולים לקבוע את שם המצולע גם לפי מספר הצלעות וגם לפי מספר הקודקודים. זוכרים את החיות בהתחלה? הנה אני מעלה אותם שוב. עכשיו תסתכלו היטב היטב על החיות או על החלון הזה, החלון הויטראז' מלמעלה. מה הקשר לחיות הללו ולנושא השיעור שלנו שמות המצולעים? אם נסתכל על הויטראז', אנחנו נראה שהוא מורכב מהמון חלונות קטנים וצבעוניים כאלה. אבל כל החלונות הם בעצם מצולעים. ועכשיו אתם גם יודעים לתת להם שם. תסתכלו על הציפור היפה הזאת בתמונה. ממה היא מורכבת? תסתכלו היטב. היא מורכבת ממצולעים. זאת יצירת אמנות. גם הכלב, גם הנמר החמוד והקטן, וגם הסוס. כולם מורכבים ממצולעים. ועכשיו אתם יודעים לתת שם למצולעים שמהם הם מורכבים. אז מה נעשה עכשיו? נשאר לנו רק לתרגל בבית. את המשימה הזאת אני נותנת לכם, שתמשיכו ותתרגלו בבית. אתם לא חייבים לעשות אותה עכשיו, אבל מה שאנחנו צריכים לעשות זה כך. חפשו בסביבתכם, או בבית, או בחוץ, איפה שתרצו, מצולעים שונים. והחליטו, על פי מספר הצלעות והקודקודים, מה שם המצולע שמצאתם. יותר מזה, אני מציעה לכם לצייר את המצולעים האלה. לצייר אותם במחברת שלכם, ובפנים לכתוב את שמם. ככה תדעו שביצעתם תרגול מצוין למה שלמדנו עכשיו. תנו למישהו מבוגר לבדוק, או לאח או לאחות, או למורה. או אפילו בעצמכם, תבדקו את עצמכם. ספרו את מספר הצלעות, ספרו את מספר הקודקודים. האם צדקתם בשם המצולע? אני בטוחה שתצליחו. תודה חמודים וחמודות, היה לי כיף, ומקווה שנתראה שוב. להתראות.